שזכינו בדור שלנו, עם כל השנאה שבתוכנו, עם כל השנאה שיש בעמנו, משלנו לנו, זכינו שדווקא בדור הזה, בתקופה הזו, בזמנים הקשים ביותר לעם היהודי ולמדינת ישראל מהיום שהיא נוסדה, יש לנו ירושלים שהיא שלנו. חזרנו לציון, תיבנה בעזרת השם בקרוב בית המקדש השלישי בגאולה, אמן. ואנחנו רואים שדווקא בימים האלה, אני יום חמישי בירושלים בשיעור מיוחד, ומה שקשור עם הלב לירושלים זה שיש איש מאוד נחמד, איש שאני מאוד מאוד אוהב, אולי אותם יפי נפש כמו שאמר עליהם המנוח, אהוב ליבם של כל היהודים האמיתיים. המנוח מנחם בגין אמר על אותם אמריקאים שונאי ישראל ואותם גויים שונאי ישראל, או אלה שמתוכן שונאי ישראל, אמר, אמרתי מה שאמרתי. אז יש כמה יפי נפש שיתעקם להם אף, אז יהיה להם אף עקום. אז באמת גם אני אומר, הלוואי יהיה לנו את הזכות להגיד דברים שישמעו, אז גם מכאן אני אומר דברים שאולי ליפי הנפש השמאלנים הרדיקליים, אנרכיסטים עם הדגל השחור והלב השחור, יהיה קשה לשמוע, אבל זה המקום להגיד שמכאן אני רוצה, הקטן שבאדם, לברך ברכת העם היהודי, את דונלד טראמפ, ידיד עם ישראל, ידיד תורת ישראל, ידיד מדינת ישראל, ידיד ואוהב אמיתי של ישראל. ואני מדבר איתכם על ידיד, זה לא סתם ידיד, זה לא סתם עוד נשיא, זה נשיא שבבית הלבן יש מזוזות בגללו. המטבח בבית הלבן עבר הכשרה וכשר למהדרין בזכותו. בבית הלבן יש ספרי תורה ותלמוד תורה, כי הנכדים שלו עם פאות וכיפה לומדים תורה. בבית הלבן יש דברים טובים מה שלא היה מעולם. ויותר מזה, אותו איש שיושב בבית הלבן, להבדיל מאנשים שיושבים כאן אצלנו בכנסת השחורה, הוא אומר בפיו כגוי, מה שהפוך אומרים בפיהם פה ספק יהודים, בטוח ישראלים, שומת את זהות כחולה, כמו למוחמד ואלכסי ואנדרי, אבל מה שהוא אומר זה שאני עושה לפי הבוס. יש בוס בעולם ואנחנו של הבוס. והוא אמר, יש כאלה שלא יאהבו את זה, אבל כן, יש בוס והוא הבוס שלי. על בורא עולם. שפה אם אתה אומר בורא עולם, אתה כבר רואה, הגזמת כאילו, בוא. יותר מזה, בזמן שפה סוגרים בתי כנסת, דונלד טראמפ אמר שזה זכות וחובה שהם יהיו פתוחים לתפילה. כי בלי תפילה אי אפשר להגיע לשום דבר בחיים. כל מה שמשיגים רק עם תפילה משיגים. בזמן שפה סוגרים נועלים, קותחים, מבריגים ועם מנעולים קושרים את הבתי תפילה של היהודים. דונלד טראמפ אמר, סליחה, זה מקום חיוני. עם הסופרמרקטים חיוניים ועם עוד מקומות שמתכווצים בהם שם המונים חיוניים, מקום תפילה הוא ודאי חיוני. ופה חס ושלום זה לא חיוני, ומי שאשמים במגפה או בהפצה, חס ושלום, זה לא רחוקים, או 2,500 עד 20,000 מפגינים, זה רק חרדים לשחור לבן. אז בזמן הזה, ברגעים האלה, זה המקום להגיד למר דונלד טראמפ, איש יקר וידיד ישראל, שיהיה לו בהצלחה בבחירות, ושהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימשיך להמליך אותו שם, ואם הוא לא יהיה שם, כנראה שהקדוש ברוך הוא כבר... אין לי מה להגיד, כי מי שהולך להיות במקומו אם הוא יהיה, זה הרבה יותר גרוע מהשמאלנים שרוצים להחליף את ביבי בשלטון.